שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים. אנחנו מחייכים, אבל לא בטוח שיהיו כאן קבוצות שיחייכו בסוף הערב הזה. שני מחזורים לסיום העונה בפלייאוף התחתון, ואנחנו מגיעים לנקודת רתיחה. הפועל חיפה פוגשת את מכבי פתח תקווה כאן באצטדיון סמי עופר. לכמות השערים שהיא כבשה העונה, 30 בלבד, אז בוודאי שמצבים נהיים יכולים. קניוק עם הקרן, והכדור ברשת! 1-0 למכבי פתח תקווה! נגיחה טובה מאוד של אדנני, מחליק את הכדור לפינה הרחוקה, ומעלה את מכבי פתח תקווה ליתרון של 1-0. עכשיו צריכה לבוא הגבהה טובה, יש הרבה שחקנים שיכולים לאיים. הנה קופר, רגל ימין, כובש! 2-0 למכבי פתח תקווה. ארמנדו קופר מסיים בצורה נהדרת, התקפה יפהפייה של מכבי פתח תקווה. 2-0, והקהל של הפועל חיפה מרגיז בשריקות בוז, הוא לא אוהב את מה שהוא רואה פה. מאוד מאוד צפוף שם, מתן חוזז, עכשיו הוא נכנס, מאבד את הכדור, עוד ניסיון בעיטה אחד, הכדור הולך לעמוד! הבעיטה של גילי ורמוד פה, כן, הנה קופר, הם רוצים את עוד שער אחד, לסגור עניין, יש כאן נגיעת יד, הכדור מצד ימין, והנה השער השלישי, ועכשיו מכבי פתח תקווה לפחות יכולה להיות רגועה, שמהפך לא יהיה כאן היום, 3-0, למכבי פתח תקווה. בריבו היה האיש שנתן את הנגיעה האחרונה בעיטה לפינה הרחוקה, ומכבי פתח תקווה שקיבלה 3-0 במחזור הקודם נותנת 3-0 היום. זהו, סיום המשחק כאן בסמי עופר. מכבי פתח תקווה מנצחת 3-0 את הפועל חיפה.